דבר על חלל, אבל תסכים לראות את הבן אדם הזה. לא, לא, לא.
No mami, una y cabrón, hay que hacer. ¡Hola, qué coche! ¡Hola, qué coche! Ah, to, poi, ustavamo. Allora, fino a che non stiamo comodi. Non è che non stiamo comodi. Ma che ci sono scime e HP. אז נעשה קניות. עכשיו עושים עד למעלה. טוב, אני עושה את זה בכוונה, כי הם נזבנו אותי מכל. נתן לי להרוס לו. איזה אילן יש לי, ג'ארד פייר לזה. הוא רואה אותי מול הפעם. מה? מה זה הרך לא מתקים? אני מאוד אינספי ולא מתקים. לא! טוב, נעשה קניות. קודם כל, SMG, קליל, איזה פאקינג. אוקיי, RPG, RPG, לא. לא ניסה, נכנס, לא. אחלה. גוד ביי. בוקס. שלוש, אני שישים.
נשבע לכם משהו מבטתי. נודע לא כיוונתי. תיוון, תיוון, תיוון. אני רוצה לעשות את זה כשאני מישיתי. אוקיי, לא אוהב אותך. לא מאמין, פוקסר, זה הרגתי. אשי חמשתי, נחומד. משתמש ב-RPG. בוא, אני קודם RPG, אני מפרק אותך. ראיתם למה? זאת שנייה קודם. מי? אני ואני מאמין. אם אני אבוא להם להבין. ואז אני אבד להם, שמאמין איזה גאון. טוב, רגע, אם אני עכשיו בא מפה, זה לא שאני בא מהצד שהם חושבים, הם תמיד חושבים שאני בא מהצד. לא. עובד, לא, אנחנו יודעים, אנחנו יודעים בלי. אנחנו חושבים שאנחנו יודעים שם. איזה חרד, אל תנאו ככה, פוג'י. Thank you.
עבד, יש לי. אחרי זה אני הולך להדריב את כל הכסף שלי, ומי שלוקח ראשון. נעשה כזה חנוכה, בוא נראה כמה זה מנתק. איך מקום שלא הורגים בו. אוקיי, זה לא אפשר לנסות את כל מקום. תראה, אתה מתרגל לי. תודה שאני מגיע לארבעת אלפים, אני קודם כל נתמנה לי איזה סרטון, אילאי. יש פה סרטון דברים. אני כל כך בצפה, כמה אתם קרוב. שיטי, רבים שלי. אילאי, מה אומר על זה? מה אומר על זה? בוא אני מוקח אף בשביל מפוצץ אותה כל שנייה. אז אין לי כבר אנשים רוב שהם... ספיידרמן יצא, אין לי את זה. אה לא, ספיידרמן יצא. עכשיו, תומך בעל קהילה שלו. אלא אתה גורם. מה? אה, זה יפה. טוב, אני מודה, הוא השתבא בה. נראה לי כל
Y a la bye.